מקבלים את הכלי הזה מהבית ספר בגיל מאוד מאוד קטן. גם את היכולת לדבר ולהביע את מה שאתה חושב, ושמי שמולך גם ידע להכיל את זה מבלי כאילו לקום בצעקות וכאילו להיות קיצוני ומטורף. נמשיך? כן, יאללה. כן, לובנה? לאן הדאולה כדאולה יהודיה ודמוקרטיה? איך דמוקרטית ואני לא יכולה לזכור דירה? מפי חוק את יכולה לזכור דירה איפה שאת רוצה. מתייחסת לכל אזרחיה ללא הבדלי... דת, גזע ומין. נכון מאוד. בבחינת הבגרות אתם לא נדרשים לגעת בשאלה האם יש התנגשות בין אופי דמוקרטי ואופי יהודי. אבל לדיון בכיתה אנחנו נעלה את השאלה ודאי. האם עלולה להיות סתירה כלשהי בין מדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית? שום סתירה, מורה. המדינה היא דמוקרטית ליהודים ויהודית לערבים. והי מעק המאור. חבר'ה, אני מבקש לא לשום את התשובה הזאת אם אתם רוצים שגם תהיה לכם תעודת בגרות במדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית. בתזכר דיימן כאן פי יעני שיח סביב הדמוקרטיה וליהוד ולערב והיק. כאן בתזכר סף תאמן ותאסע. כאן פי עندك כאילו דיונים אל באמת סוערים, וחת אמרת כאן הוא יחלסו בבך. אתה מתקבל קשה? היה אצלנו מלא דיונים כל הזמן. אז בתוך הבית ספר זו סיטואציה ממש קשה, שכל אחד מרגיש שהוא צריך להתחבר לזהות שלו ולהגן על הצד שלך. בעדר יש מה נחגיש על מה נחגי על האדולי לשיעף. אני משיג ממנו כלים לכל דיון פוליטי אחר שאני נמצא בו בחוץ לבית ספר. אני חושבת שהשיחות האלה של הפוליטיקה ושל הימים לאומיים וכל זה, זה הדבר שאני הכי אקח אותו איתי לאחרי הבית ספר. אם זה לא אוניברסיטה, הכי אקח... חוץ מהקטע החברתי, מבחינה לימודית, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב. הדבר הזה זה הדבר שהכי עזר לי לבנות את הזהות שלי ולעשות אותה כאילו משהו שהוא כזה דוח. כאילו, אני יודעת מה אני יודעת איפה אני, ואני יודעת איך להוכיח למה אני חושבת מה שאני חושבת. לכשאתה תשוף נאס ממדרסה תאניה או من اصحاب من بريت الاطار مدرسه تفهم كيلو قديش انت كيلو لك انه יש لي هذا الكلي אבל ليه هو بكته جماعه موت بولت الاموره كيلو ما قلت لي شيء ממש تلميذين بالبصفر את לא מבינה עד הסוף את המורכבות שיש בחוץ, והמורה ממש מכילה את המורכבות שיש בחוץ. זה גם גילה שפתאום אני חושבת על מורות שלי, כאילו, החיה להם להעביר חומרים כאלה. ובתור בית ספר שזה מוסד שמתיימר להכין אנשים לעולם, הוא חייב להתייחס לעולם שהוא נמצא בו. כאילו, אני גם נהנית משיחות כאלה. זה אחד הדברים הכי כיפים. זה מאוד רגיש, המיקרופון.